במטר, הם תמיד מוכנים למשימה. צוות חיש, בוא נמצא את הפתרון לכל בעיה. כבר מאוחר, לכי לישון, מאיה. טוב, אמא. לילה טוב, מטר. אני לא מצליח לטפס. חייב להגיע לשם, אני חייב להגיע לשם. מטר, תתעורר. צוות חיש חשבון, לכל בעיה מוצא פתרון. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. צב, אתה זקוק לעזרה? כן, צביקה השליח של הגלידה חולה. עליי למסור במקומו את הגלידה הזאת לבית מספר 8 שבראש ההר. אבל ההר הזה חלק, אני לא מצליח לטפס עליו. זו בהחלט משימה לצוות חיש חשבון. לכל בעיה נמצא פתרון. אני מוכן לקחת את הגלידה על הגב, את הצב על הגב. מטר, רעיון מעולה. קדימה, נצא אל ראש ההר למסור גלידה לבית מספר 8. תלול מאוד. כן, וחלק. חייבים למצוא דרך מהירה להגיע אל ראש ההר. טעים. הגלידה נמסה, עלינו למהר. חייבים למהר. אתם בטוחים? אני יודעת בדיוק מה יעזור לנו להגיע מהר אל ראש ההר. מטר, החזק את החוט עכשיו. מהר, אנחנו חייבים לעזור לצב. לאן נפנה כדי להגיע לבית מספר 8? לכיוון בית מספר 5? או לכיוון בית מספר 3? לשם! לאיזה כיוון עלינו ללכת כדי להגיע לבית מספר 8? נכון, עלינו ללכת לכיוון של בית מספר 5. כי 8 בא אחרי 5. 5, 6, 7, 9. עצרו! איפה בית מספר 8? מוזר. בית מספר 8 היה צריך להיות בדיוק כאן, בין 7 ל-9. אני אנוח קצת בזמן שאתם מחפשים את הבית. מטר, עצור, אתה מתיישב על קוט. מצאתי! מצאתי את בית מספר 8! איפה? איפה? על העץ! הגעתם בדיוק בזמן! תודה! וזה בשבילכם! לידת צב, לאכול בכל מצב! הגלידה הייתה ממש טעימה. חבל שהיא נגמרה. כן, חבל. מטר, אתה אוכל? מי? אני? מה פתאום? הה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 ה